קיימים מסלולי תרומת ביצית, הן בחו"ל והן בארץ. בחו"ל הזמינות גבוהה מאוד, המבחר גדול מאוד, וקיימים בעצם המון המון תורמות אופציונליות. אפשר לבחור אותם לפי מראה חיצוני, תכונות אופי, תרביבים. בארץ, לצערי, בשלב זה, ההיצע הוא יחסית קטן, יחסית נמוך, ולא עונה תמיד על הביקוש. התורמות הן אנונימיות, ואי אפשר לראות תמונות שלהם, אפשר לקבל תיאור חיצוני שלהם. כמובן שאפשר לקבל את התיאור של התרביבים שלהם, תיאור של תכונות אופי שלהם, והיתרון הגדול של הארץ זה שהן יהודיות, ואם זה חשוב לחלק מהנתרמות, אז זה עונה על דרישה מאוד מאוד בסיסית של דת. העלות היא יותר זולה בארץ, אם כי צריך לזכור שכמות הביציות שמקבלים היא יחסית מוגבלת. כשאתה עושה את זה השוואה של מחיר לביצית בארץ או בחו"ל, זה די דומה יוצא בשופו של דבר, אבל בארץ עצם זה שאתה מקבל כמות נמוכה יותר של ביציות והמחיר הוא נמוך יותר, ובסבסוד של קופות החולים ומשרד הבריאות, זה מאפשר לזוגות או לנשים להוציא הוצאה נמוכה יותר בכדי לקבל את תרומת הביצית. לסיכום, קיימים שני מסלולי תרומת ביצית. שני המסלולים האלה בסופו של דבר מביאים את החלום לכדי מימוש וסיומו של התהליך הזה בלידת ילד בריא לזוגות או לנשים היחידניות.